ביותר כמצוות אותה תקופה נבנה מקדש לזאוס. תבלינים וסחורות מכל רחבי האזור החליפו כאן ידיים. סוחרים הנוסעים בתי פשטן מראו את רחובות ניסס קיטופוליס. יש בעתמן 500 מקומות ישיבה, בהתחלה היו שתושה גושים, זה הראשון, זה גוש השני, ועל המטרו של 2500, כפי שהם מפרעים, מסיפים 2500 כיסאות. בשורה הראשונה, ישנו מכובדים של היום, שמאלה כנסים על יותר למעלה, וגם על הרצה, עוד עכשיו השנים, וכן לשמור על התקבלים שלו, אבל ישר כך, בכל הצד, היום, הצד המערבי שלנו. אנחנו עכשיו נעשה סיבוב משם, לכיוון בית הנחת. בבקשה חברים, בואו. לפני העיר ננטשים, ואחרים, לפי הצרכים החדשים, משופצים לפאר, ובמדרכות משולבים פסיפסים. גם אם שעשועים הם לא בראש מעייניה, ניסס קיטופוליס מאוכלסת בצפיפות ותוססת, מגיעה לשיא תפארתה בתקופה הביזנטית. כמה מאות שנים לאחר מכן, התל והעיר חפו שוב את שינויי הזמן. השפעה חדשה החלה לחדור ולהשתלט על העיר. הפעם היו אלה המוסלמים שישבו את גן העדן הקטן הזה. אבל לפני שהתל התרגל לנוכחותם, הגיע שנת 749. תל בית שאן, היחיד ששרד גם כשרעידת אדמה אדירה החריבה את תפארתה של העיר וקטעה היסטוריה עשירה וארוכה. בשכבה הראשונה, לאחר מכן בטח מלחמה, או שחלק על חלק, על מנושא חברים,